שמי גלעד בנועם ואביב השליט, אח של הדס ויואל שגר במצפה הילה. תעודת הזהות שלי היא 3970-29. היום הוא יום שני, 14/9/2009. כפי שאתם רואים, אני מחזיק בידי את העיתון פלסטין של היום, 14/9/2009, יוצא בעזה. אני קורא בעיתון במטרה למצוא מידע לגביי, ומקווה למצוא מידע כלשהו שיבשר לי על שחרורי ועל חזרתי הביתה בקרוב. אני מקווה ומחכה כבר תקופה ארוכה ליום שבו אשתחרר. אני מקווה שהממשלה הנוכחית בראשות בנימין נתניהו לא תבזבז כעת את ההזדמנות להגיע לסיכום העסקה, וכתוצאה מכך אני אוכל סוף סוף להגשים את חלומי ולהשתחרר. אני רוצה למסור דרישת שלום למשפחתי ולומר להם שאני אוהב אותם ומתגעגע אליהם מאוד, ומייחל היום שאראה אותם שוב. אבא, יואל והדס, האם אתם זוכרים את היום שבו הגעתם לבסיס שלי ברמת הגולן בתאריך 31/12/2005, שאם אני לא טועה נקרא רוויה ב'? עשינו סיור מסביב לבסיס וצילמתם אותי על טנק המרכבה ועל אחד הטנקים הישנים בכניסה לבסיס. אחר כך נסענו למסעדה באחד הכפרים הדרוזים, ובדרך הצטלמנו בצידי הכביש על רקע החרמון המושלג. אני רוצה לומר לכם שאני מרגיש טוב מבחינה בריאותית, והמג'הדין בגדודי אל-זדין אל-קסאם מתייחסים אליי מצוין. תודה רבה ולהתראות.